joias. מה אנחנו רואים כאן? יש כמה שמות למקום, כל פעם נקרא לזה חורבה, יש כמה שמות, אני ראינו חורבת אלמר, ג'ל מירג', במפה הבריטית מצאתי מרוג', לא יודע להגיד מה השם החורבה, אבל מה אני יודע, מה יש כאן? אז בואו נתחיל לפי הדברים הפשוטים יותר. אנחנו רואים שם, לא, אנחנו ניגש למקום שכולם יכולים לראות, מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן בור מים גדול, הוא גדול. הוא מכיל, לא יודע להגיד מספר, כי לא עשו פה חפירה מסודרת ובדיקה מסודרת, כן נעשה פה סקר. ולמה נעשה פה סקר? כי כל הגבעה או כל העוקף שעליו אנחנו יושבים, הוא למעשה חורבה חד שכבתית מהתקופה הביזנטית. עכשיו, אם אמרתי, דבר ראשון, מי שמדריך יודע, אם נצא לחורבה, הוא יגיד החורבה מהתקופה הביזנטית, אז רוב הסיכוי שהוא לא יצא, נכון? אבל כאן זה באמת התקופה הביזנטית, יש... סקר חיובי עם דוח מקוצר של סקר, כמו שדוח של סקר נראה, אבל מה אנחנו יכולים לראות? בואו ממש תתקדמו איתי. אנחנו רואים פה שני דברים מעניינים. אנחנו רואים כאן, אני לא ניגש לשם, אבל מרחוק אנחנו רואים שתי אבנים יפהפיות, והאבנים האלו, לא צריך להיות מדריך או ארכיאולוג כדי לדעת שהאבנים האלו הם כמובן, נו? שער. לא, הם הציבו את זה כמו שער, זה כמובן בתולות כמובן. בתוך, בין שתי הבתולות שעומדות, אחת כלפי השנייה, בדרך כלל, עכשיו הן מונחות אולי כשער, אבל פעם כמובן הן היו מונחות אחת אל מול השנייה, עם בורג באמצע, מתחת מכניסים את העקלים, אותם סלים עם זיתים, וזה מה שנקרא בית בד משוכלל. אין כבר בד, מה זה הבית בד? הבד, זאת, המילה בד זה הקרש, אותו חתיכת קורה גדולה, שלוחצת על העקלים לפחות את הזיתים, זה כמובן אחרי שכבר לא צריך את אותו בד גדול, זה עדיין נקרא כמובן בית בד, אבל לא צריך בית בד כי יש בורג. מתי מתחילים להיכנס, זה אנחנו יכולים כבר לראות בתולות בית בד בפעולה, לא, בלי צורך באותה קורה באותו בד. אז כמובן, כמו שאמרתי, התקופה הביזנטית. למה אני אומר את זה? כי יש כאן, בחורבה הזאת, שלושה בורות מים מאוד מאוד גדולים מהתקופה הביזנטית. האם אנחנו יודעים להגיד משהו על החורבה? שום דבר משמעותי. אבל... נמצא אחד קטן באחד מבורות מים, קצת אולי מדליק משהו בראש. אז בואו ניגש לראות מה מדליק בראש, כן? סליחה? לפני כאן דיברנו, תורידי את האור, תגידו את הבטריה. אה, ראש. תגידו את הפלש.